Leon's a nice guy! רפואי! רפואי, חברים, רפואי! מי רוצה? אני! אני! מה פשוטו? מה פשוטו? תגיד, יש סיכוי, אולי אתה מצלם את כל ההופעה שלך? מה פשוטו עוד? הבאת נייס גיא, הבאתי את האופיאטי היום. את האופיאטי? הבאת לגיל הרך? הבאתי גם לגיל הרך וגם לקהילה. טוב, יש גם כמה סוגים חדשים. כן, לנשים בהיריון כמובן, וכמובן לכל הציונות הדתית. טוב, בואו רק נעשה בדיקה שהמוזיקה יוצאת בסדר ואז נתחיל. אז כשיוצאת בסטרו תראה שזה בסדר. Yeah.
השבוע, אבל ראיתי שאני צריך לבוא לפה להופיע, אז לא הלכתי להיבדק. אז אל תתקרבו אליי, כאילו. יש לנו נייסגר חדש נגד קוביד. אנחנו הגברנו בו את האצטון. הרבה אצטון, הרבה חומצת לימון, סודה לשתייה. בגלל שזה שהמצרות וזה שיר ארוך אחרי זה את השיר מה אתה מסתכל עליי הבן זונה Thank you.
כפיים לסמי!